אומר אלוהים הקדוש, ראה אנוכי, אתה תסכל פני תלמיד חכם, ואז תוכל לנהוג ממנו קדושה ויראת שמיים. היו כמה רבנים בדורות, בדור שלנו, נאמר לדוגמה, היה עליו השלום הרב רבי יהודה פתיא, מקובל אל הקיב על מנחת יהודה ועל בית לחם יהודה, מי שיראה אותו, פני מלאך, ממש כפני מלאך. אדם שמסתכל זה דבר חשוב, ואם לא, לפחות אדם מסתכל לפני תמונה של רב גדול, וזה חשוב מאוד. ועוד דבר, אדם צריך ללמוד מוסר. הוא צריך לקחת לעצמו דמות מסוימת, נגיד דוגמה, דמות פלוני, דמות אלמוני, איזה רב מסוים. כל פעם שיבוא יצרה, יפתו אותו שעשה עבירה, הוא הרב הזה רואה אותי, אז זה מסתכל עליי. אז ברגע שאין דבר כזה, אז הוא יפחד ולא יעשה את הדברים האלה. אז זה אומר רחם הקדוש, ראה אנוכי. כלומר, הראייה עצמה זה דבר חשוב מאוד.